תודה. שלום לכולם. אני מבין שדחו לכם את ארוחת הצהריים. זה לא בגללי. אם יישאר לכם תיאבון, זה כן בגללי. כשלימדו אותנו איך מסתערים, ואחרי הסתערות, וידוי הריגה. אז כשיוני מררו, הממם שלנו, הוא סיפר סיפור מדהים, שאביו פנה אליו ב-2-3 בוקר, אחרי שחזרנו מהאימון, ואמר לו שהוא רוצה לעזוב את הצבא. יוני שאל אותו מדוע, אז הוא ענה לו שהוא לא חשב שהוא יגיע לצבא, ושיחנכו אותו לבדות הריגה. הממשלה אישרה השבוע את מנויו של אביב כוכבי לרמטכ"ל ה-22 של צה"ל. כולם ברחו, גם ראש הממשלה, אף שרצה את האלוף זמיר בתפקיד. ככה זה בישראל, תמיד אוהבים את החייל מספר אחת. יש דבר אבסורדי באופן שבו מתמנים רמטכ"לים במדינת ישראל. התהליך הזה אין בו כמעט שום חשיפה באשר להשקפותיהם של הרמטכ"לים המיועדים. התקשורת מעללת אותו ומציגה אותו באופן אבסורדי כמיסטר פרפקט. המועמד לרמטכ"ל הבא הוא סגן הרמטכ"ל האלוף אביב כוכבי. שר הביטחון ליברמן הודיע כי החליט שכוכבי הוא המתאים ביותר לפקד על צה"ל. ב-1982, כשהיה כוכבי חייל צעיר בצנחנים, צפו שיגיע רחוק. הוא פיקד על עורב צנחנים, גדוד 101, חטיבת הצנחנים, אוגדת עזה, היה ראש אמן, מפקד פיקוד הצפון וסגן הרמטכ"ל. בשמו מעולם לא דבק כישלון, למעט חטיפת גלעד שליט, שממנה יצא בלא רבב. אבל הוא צמחוני, אוכל דגים. הוא אוכל דגים, הוא לא אוכל דגים. כשעשינו את המסיבה... אז זה חדש, זה חדש. יוסי, ספר קצת על... אני אישית תמיד אמרתי, אתה תהיה רמטכ"ל, יא רע, אתה תהיה רמטכ"ל. אנחנו אמרנו את זה. ראינו את זה. היה לו ראש גדול, ראש פתוח. אבל הוא אמר... חייב וחרוך. אבל הוא אמר, אני אהיה ממם מקסימום סמך מבין. נכון. אנחנו מטילים על לוחמינו חישוקים על גבי חישוקים. הלוחמים שלנו פוחדים יותר מהפרקליט הצבאי מאשר מיחי סנואר. כוכבי ייכנס לתפקיד באחת התקופות המורכבות ביחסי צבא-חברה. צהל עדיין מטולטל מפרשיית אלאור עזריה, שבה מצא עצמו הרמטכ"ל אייזנקוט במוקד המתקפה מימין. תנחו את השחצים האלה, הביסיון המדינה שלנו. גבר בן 18 שמתגייס לצה"ל, הוא לא הילד של כולנו והוא לא תינוק שנשבע. הרמטכ"ל גדי איזנקוט לא היסס במקרה של אלאור עזריה להביע עמדות ערכיות. אינני בטוח שהאומץ הזה והנועזות הזאת יהיו גם מנת חלקו של כוכבי. אנחנו לפחות בעבר לא שמענו ממנו אמירות ערכיות מהסוג שאנחנו שומעים גם עם מפקדים אחרים. הייתי מעורב איתו בסירוב פקודה הראשון בגוש קטיף. היה לו את הסירוב הראשון אבי ביבר. הוא לא נתן לאבי ביבר להגיע לבית דין צבאי. הוא גם לא נתן לאלאור עזריה להגיע לבית דין צבאי. הוא עמד על זה שהוא יישפט באוגדה. איך אתה מסביר את זה במה? בחוכמה? אני מסביר את זה באנושיות, בחוכמה, בערכיות, במקצוענות. נוצרה כאן, לצערנו, איזושהי התנגשות חברתית שיש בה היבטים מעמדיים בין אנשי רמלה לאנשי הצווארון הלבן שמדברים גבוהה גבוהה על ערכים, ואנשי רמלה שנמצאים בחיכוך, רמלה או ביתר ירושלים או איך שתקרא לזה, נמצאים שם לא רק עם השקפת עולם אחרת, גם עם תודעה מעמדית אחרת. ואת הדבר הזה צה"ל צריך להפנים. כוכבי אמנם לא מגיע מהפריפריה הקלאסית של עיירות פיתוח, אבל הוא בהחלט גם לא מגיע מהאליטה. אלי דוקוסקי, צריכים להתקן את האומגה כי כבר... קראו אותה? פגעו בה? אני אטפל בזה. הוא גדל בקריית ביאליק, אמו הייתה מורה לחינוך גופני שחינכה אותו לטבעונות, אביו סוחר חומרי בניין. החוג האהוב עליו היה ציור.
הוא היה נוסע פעמיים בשבוע לחיפה ללמוד אצל האמן הידוע גרשון קניספל. היה ציור קיר שאני זוכר אותו עד היום כילד בחטיבת הביניים דפנה, שהוא צייר על הקיר את הביטלס, את הדמויות של הביטלס. הוא היה מה שהגדרנו אז וקראנו לו מלך הכיתה. והלכנו אחריו, כי אתה יודע מה? בעיניים עברות. בעיני רבים ממפוני גוש קטיף, אביב כוכבי הוא סדין אדום. הוא מפקד האוגדה שפינה אותה מבתיהם. הגפן הזה, הבאתי אותו מאלי סיני. אבי פרחן, היום בקיבוץ נווה ים, זוכר בעיקר את הנחישות. הכינו מודיעין על המתיישבים, הכינו לוגיסטיקה, הכינו מדים מיוחדים, עשו תרגולים על מודל. אביב כוכבי מונה כמפקד האוגדה בגלל שהוא היה קבלן הפינויים ביצר. זה הרקורד שלו, בגלל זה הפכו אותו למפקד האוגדה שיפנה את גוש קטיף. אני מאוד מאוד מקווה שאם אי פעם יחזור אותו סיטואציה של גוש קטיף, הרמטכ"ל יבוא ויגיד לדרג הממשלתי, אתם רוצים לפנות, זכותכם, עניינכם, צה"ל חייב להישאר מחוץ למחלוקות האלה. מהיכרותך את אביו, הוא יגיד את זה? כן. הוא לא יגיד את זה בפומבי, אבל הוא יגיד את זה. במבצע חומת מגן פיקד כוכבי על חטיבת הצנחנים. הוא הגה את שיטת המעבר דרך קירות כדי לא להסתכן בסמטאות הצרות של מחנות הפליטים. הוא בא על חוש אלתור מפותח ותראו את המנסה שלו, הוא בנה מנסה לעצמו. אז זה לא נראה לך אותו אדם שפרץ את הקירות והמציא את הדוקטורינה הזאת? יותר מדי אנשים אצלנו רוצים לחשוב מחוץ לקופסה, שכחו את הקופסה. ואביב מכיר את הקופסה. כי הוא חרש בתלם את התהליכים שעוברים בהם למידה של קופסאות קשיחות מאוד. איש אינו מערער על יכולת הביטוי והאינטלקט של כוכבי. זו אולי הסיבה שבמקרים רבים הוא לא חושש להתעמת עם התקשורת. אני בהחלט מזהה תכונה כזאת וגם ניזון מאנשים אחרים שבאו איתו במגע במהלך השירות של רגישות מאוד מאוד גבוהה לביקורת. המהלך הזה שבו אתה מאיים בתביעת דיבה כנגד כתב עת אקדמי, לא כנגד אמצעי תקשורת עממי, בהחלט מעיד על רגישות יתר לביקורת. כל בן אדם ברמה הזאת חרד לתדמית שלו, כולם. אני לא מכיר אחד שנמצא בפוזיציה כזאת והוא לא מטפל בתדמית שלו. אין דבר כזה. כוכבי נכנס לתפקיד לצד ראש ממשלה שלא רצה בו וקבינט שהרבה למתוח ביקורת פומבית על צה"ל ועל הרמטכ"ל. לא פעם, מתוך שיקול פוליטי צר. זה יחייב אותו כאדם זהיר למשנה זהירות, ומשנה הזהירות הזאת יכול להוביל דווקא לקיבוע של שמרנות ולא ההפך. כל רמטכ"ל עומד בפני מבחנים חדשים, וכנראה גם אביב יעמוד בפני מבחנים חדשים, כי גם החברה משתנה. כוכבי מכיר את ההתחככות עם הדרג המדיני כראש אמן. עם ראש הממשלה נתניהו הוא עבד צמוד, עכשיו הקשר הזה יהיה צמוד יותר, שכן ראש הממשלה הוא גם שר הביטחון, בינתיים. אני מנסה לראות למשל את הקשר שהיה לרבין בזמנו עם ברק, ואחרי זה עם אמנון ליפקין, קשר של ערכה הדדית מאוד עמוקה, קשר של אינטימיות, קשר של הסתכלות מאוד מאוד דומה על הדברים, ואז היה להם קל מאוד לעבוד ביחד בתור המטכ"ל מצד אחד, וראש ממשלה ושר ביטחון דומיננטי מאוד מצד שני. האם אלו יהיו היחסים שלו עם נתניהו? אני מודה שיש פה סימן שאלה. תודה מיוחדת לרמטכ"ל. אביב כוכבי יחליף את הרמטכ"ל אייזנקוט ב-15 בינואר. אין ספק, הוא רמטכ"ל שתולים בו תקוות, ולו רק משום שמדובר באדם שונה, אחר, לא שגרתי. בחברות הדאטה בצבא, לפחות פעם, היה סעיף שאני אישית מאוד אהבתי אותו, שהסעיף הזה כתב, חי את המתרחש ביחידתו. אני מבין מה קורה, מבין מי נגד מי, מבין באיזה עולם הוא חי. אני חושב שהוא מאוד חזק בחי את המתרחש ביחידתו. ביחידתו לצורך העניין זה אפילו לא הצבא, זה מדינת ישראל.